לשירת ההמנון הלאומי, הקהל מתבקש לעמוד. שלום לכם, אצטדיון הבה פרט ראשון לציון, המנון, ומיד אנחנו ממשיכים. עם הפועל של ציון מלכת את הפועל רעננה, מחזור 12 הליגה הלאומית. רעננה כמובן מגיעה לאחר הפסד 1-0 מול בני יהודה, אבל הסיפור הוא ראשון לציון שמגיעה לאחר תבוסה מול רמת השרון 4-1, נפרדת מהמאמן עופר דסיל פאפה, והיום היא עם המאמן הזמני הכי מצליח אולי, אופיר קופל, שעומד על הקווים. אז כמובן הקבוצה הביתית ראשון לציון עם הזוהר, עם הצבע הכתום. אריק ינקו בשער, רואי זריהן, ג'ימי אלכסיס, גיפט עם פנדה, אופיק אושר, ליעד לוי, משה סמל, סאשה פטישי, דורז'ן, הקפטן רז שטיין ויובל ססון. אופיר קופל על הקווים. הפועל רעננה של אסי אלימלך עם מייקל בנג'מין, עושר אבו, גד מאור, מג'ד אגבאריה, רוברטו דקס, חי מקונן, יובל טיטלמן, שלומי אזולאי, בר שמש, ניר עזריה וניוטון וויליאמס. שופט ראשי למשחק הזה, מג'ד רוש, עוזרת לו, מאי מועלם, והעוזר שופט, זאב פרנקל, השופט הרביעי, אביב אמדורסקי, נאחל להם בהצלחה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. קופון שמש ללקוחות כל הבנקים עם ריבית שעולה ועולה עד 4.6%. בנק ירושלים. מסעדת הדסון, סטייק אמיתי, אוכלים רק בהדסון. הדסון, הבית של הבשרים. ביקשו שאסביר בשש שניות למה לעזוב סוכן ולעבור לביטוח ישיר. אפשר בשנייה, יותר ביטוח בפחות כסף. אין לכם רישיון לאוטובוס? זה פאול! בואו להיות נהגים באגד בתנאים מצוינים. חפשו נהגים באגד. פטישון? לך על הנטר! הנטר, אל תהיה ילד. The original wheat beer. For almost a thousand years. אז הכל מוכר. מה השתפן? מג'ד רוש, אנחנו רואים את השחקנים של אסי אלימלך. לוקח אותם הקפטן שלומי אזולאי. איזה תענוג כשהשחקן הזה מחזק את רעננה. תכף תראו את היכולות שלו במידה ויהיה לו משחק טוב. אבל בהתקפה יש את ניר עזריה שמצדיק את מקום שבוע אחר שבוע, וכמובן את ניוטון וויליאמס. חיים מקונן מתופקד כמגן ימין כהרגלו, שבצד השמאלי יש לנו מג'ד אגבאריה. רוברטו דקס מתופקד כבלם היום אצל המאמן אסי אלימלך, שממשיך להיות עם אותה שיטה 5-3-2. וראשון לציון מחכה לשריקה הראשונה בשביל להתחיל את המהלך הראשון. שרז שטיין רוצה לעלות כמה יש יותר למעלה יחד עם יובל ססון. בואו נראה מה מתכננת ראשון לציון בהתקפה הראשונה. גד מאור מנסה לנגוח, הכדור עכשיו אצל דורז'אן, אחד מהשחקנים המצטיינים של ראשון לציון. הולך לאחור, שם סאשה פטישי, שוב פעם הכדור שמאלה. סאשה פטישי, אמרנו, שחקן ש נהנים היכולות שלו, לידי והשמאלי, מגן שמאל, כבר למעלה למעלה. רואי זריאן רוצה את הכדור, מקבל אותו לרגל. זריאן נותן לכולם לצאת למעלה, ועכשיו לוי ליד מפספס. פטישי למעלה, כשבחלק האחורי גיפט עם פנדה וג'ימי אלכסיס ורואי זריהן. ניסיון מעניין, ועכשיו דורז'אן משתלט על הכדור. ז'אן עם הסבלית שלו בעיית הכדור, אבל תחנה האחרונה, שם דקס מרחיק.
פטישי, לאחור, לליעד לוי. ג'ימי אלכסיס, אסור לעשות טעויות בחלק הזה, גם הוא מבין זאת. אלכסיס רואה שוער ינקו עם כל הניסיון שלו, שולח את הכדור הזה גבוה למעלה. ליעד לוי יוצא, אבל גם דורג'אן מנסה לנגוח. הנה זריהם, וואה, יש כאן משחק מסוכן, השופט אומר אין כלום. משה סמל, דוהר כל הדרך, סמל, כדור טוב, שמגיע לליעד לוי, אבל מאור גד מתערב ולא נותן לכדור הזה לצאת החוצה, ועכשיו שולח אותו חזק, חזק, טיטלמן לא מגיע. הכדור עובר את הקרב, אומר השופט. אז אסי אלימלך בצד, אופיר קופל בצד השני. ממשיך לעשות עבודה טובה, אסי אלימלך במרכז התמונה, מאמן של הפועל רעננה. בואו נראה, השמאלי ליעד לוי. הכדור עובר את כולם, וכמובן יובל ססון לא מגיע לכדור הזה. אופק אשר, המגן הימני, גם הוא צריך להבין את היכולות של השמאלי שם, מג'ד אגבאריה, שיתמודד איתו על הקו. מיצ'יני, שחקן החיזוק של הפועל רעננה. למקונן, כדור קצת שמסבך אותו, עד ג'ימי אלכסיס מעיף את הכדור הזה, והנה עכשיו הורדה, עד יובל טיטלמן, שחקנה של ראשון נפגע, השופט אומר, תמשיכו לשחק, אלכסיס, לסאשה פטישי, סאשה, עושה את הסיבוב, הולך דווקא לאחור, שם אמפנדה גיפט. שוב אלכסיס, רואי זריאן, מקבל את הכדור ורץ קדימה, לוי לא מחוסה, עכשיו רואה אותו, אבל הוא חושב על הכיוון השני, ועוד פעם זריאן, לסאשה פטישי. גיפט, ימינה, שם נמצא ליד לוי. אופק אשר כמובן הולך הביתה לאריק ינקו. ענת כדור עכשיו בחלק של ראשון לציון שמחפשת איך לעלות, אבל צפיפות בחלק האחורי של הפועל רעננה. שוב גיפט, אמפנדה, ג'מי אלכסיס. מי יכול לקבל את הכדור? אולי סמל שינה כל הזמן דרך האמצע, אבל הכדור עכשיו הולך ימינה, אלכסיס עצבני, כדור טוב שמגיע עד רז שטיין במהירות שלו, אבל דקס רוברטו שולח את הכדור הזה החוצה. שוב פעם סיפורים הניסיון הזה, כדור עולה גבוה מאוד, רשמנו, ניסיון מעניין, ראשון של ראשון לציון, אבל הביתה פחות מוצלחת. אז אמרנו, שתי קבוצות ראשון לציון במקום 13 מעל הקו האדום עם 10 נקודות, רעננה במקום העשיר עם 13 נקודות. ניצחון היום של ראשון לציון היא תשתווה לקבוצה האורחת של רעננה, אבל רעננה חושבת אך ורק על 3 נקודות לעלות למעלה ולדהור כמה שיותר קדימה. בר שמש, תופקד בקישור אצל אסי אלימלך. הכדור הולך לאחור, אמרנו, שני שחקנים למעלה, ושימו לב לניוטון וויליאם, זה גם ניר עזריה, שעושה עלייה מרשימה עם הקבוצה, עכשיו אושר אבו הבלם, הולך שמאלה. כל הזמן מחפשים את וויליאם, זה הלנקחן הטוב. הכדור עכשיו עובר למעלה, למעלה, שם מג'ד אגבאריה, עם רגל שמאל שלו, מה עושה המגן? מנסה לעלות למעלה, אבל שלמה אזולאי זה אופציה. כדור חזק של תומי אזולאי, לא עובר את זריהן. גד מאור שם, משתלט, נותן את הכדור לבר שמש, עושה את הסיבוב בר שמש, אופה מהרבט, הקפטן שלומי אזולאי, מקונן, גונב ימינה, ורשאל הוציאון לא שם הלב אליו, וסלי דקס, הולך לאושר אבו, שוב הנעת כדור בטוחה ברגל לרגל אצל הלבנים, שרעננה, מקשיני אומר, אני בעלם, שתפו גם אותי, גד מאור רוצה את הכדור, אושר אבו, אף אחד לא מפחיל עליו לחץ, עכשיו הכדור הולך שמאלה שם, אגבאריה מג'ד, עוצר, לאחור או פעם ליובל טיטלמן, אזולאי וסלי דקס, הנה בר שמש משתלט, שולח את הכדור חזק לניוטון, עוצר טוב ניוטון, מחפש לעבור, אבל שני שחקנים, גם ג'ימי אליקסיס וגם רוי זריאן גוברים עליו, אבל אמרנו, איך מוריד את הכדור השחקן הטוב הזה, הנה פטישי, סאשה, מצליח לגנוב, אבל לא מצליח להתקדם, מקונן, נותן לאזולאי, יכול לבעוט, אזולאי! אז אולי כן, אולי לא, הפעם לא, אבל זה משה אזולאי, שלומי אזולאי כמובן, תן לו את הכדור, איתה בעיטה מיד תבוא
משחרר את הטיל הזה. שלומי בועט, אריק ינקו עודף לקרן. אופיר קופל צריך לשים לב לשחקן הזה כל פעם שהוא במרכז הרחבה למצב של ביתה, הוא לא יהסס, לא יחשוב במים. הנה, 80 על הגב, הקפטן של הפועל רעננה שלומי אזולאי. ניוטון עושה את התרגיל, בא לקצר, אזולאי מלא את הכדור הזה גבוה, אופיק מנסה לנגוח, אבל אבו לא מצליח, והשמש והחטיפה לא מצליח לחטוף משהו סמל, והכדור נשאר לרעננה. משדר בריאה הולך לבצע את הכדור הזה, כשבלם גד מאור מפעיל את הלחץ וחוזר מיד לעמדה שלו. משמעת טקטית יש ברעננה, כל אחד בדיוק יודע מה צריך לעשות. מצ'יני הכל סגור, מחפשים את אזולאי, אז הולכים לבסלי דקס, לאט לאט מתקדם. בר שמש חייב לקבל את הכדור, זה מה שעושה, עם הגב לשער. שוב בר שמש מנסה למצוא מקום פנוי ולשלוח את הכדור עוד פעם לגד מאור. אזולאי בא אליו, כדור חזק, אבל זריהן שם, המון ניסיון, מוריד את הכדור כמו שצריך. הכדור עכשיו עובר למעלה, שם דור ז'אן, רסטיין משתלט, דור ז'אן מקבל, אין כאן נבדה, עכשיו יש נבדה. מאי מועלם עם החלטה נכונה מלמעט הדגל, ודור ז'אן אומר לה לא ולא, אבל ביטוחה שהיה שם נבדל. רסטיין מריץ ז'אן, והמלכודת שם עובדת. בואו נראה את זה עוד פעם, הכנסה את הכדור. עכשיו, כן, בזווית שלה היא רואה יותר טוב מאיתנו כמובן. הדגל מיד, לא מהססת, למעלה. וסלי דקס מתקדם, וסלי עוד צעד, עוד צעד, שיש מצד שמאל את מג'ד אגבאריה, מקבל את הכדור. מג'ד, אנחנו 8 דקות של כדורגל, רעננה 0, ראשון לציון 0. בר שמש מסתבך, בטח שהסתבך, שסשה פטישי מפעיל עליו את הלחץ, את כל הגוף הוא שם, גונף את הכדור, אבל תוך כדי עושה עבירה. בואו נראה, סשה, עכשיו, כן, השופט שורק, אזולאי, שורק את הכדור חזק, טוב, למזלו, השופט מחזיר אותו לעמדה. שוב, שלומי אזולאי. מקודן עולה למעלה, בואו נראה, אזולאי מלא את הכדור הזה גבוה, טיטלמן שם, ומקודן מגיע, הנה עכשיו יובל טיטלמן עם הכדור, מה עושה? חייב את העזרה, הולך לאחור, שם המגן. מקודן מעלה חזק, אושר אבו שם את הרגל, איי איי איי, היה במקום, אבל הכדור עובר את הקו, אבל התרגיל כל הזמן מסתמך על חיים מקודן, מושך ימינה, לא מחוסה, שחקן מעניין. השופט אומר, הכדור עובר את הקו, ינקו מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, גם אלכסיס, גם קיפטן בנדה, אבל אחד צריך לקבל את הכדור. אולי ועד חזק? לא, זה אלכסיס, ג'יני אלכסיס. ניוטון אומר, חכו חכו, תכף אפתיע אותו. אלכסיס, שלומי אזולאי בא אליו, הופה, הולך לאריק ינקו. אוקיי, סשה פטישי, רוצה להתחיל את הכל. פיצ'ה נותן ומסתבך ועושה סיבוב ועוד סיבוב. תראו את הלחץ של רעננה, עדיין סשה, הולך שמאלה, שם זריאן, רואי עולה זריאן, הולך הביתה. ינקו, קצת מסמכים את עצמם בשעון לציון, אבל מתעקשים לצאת דרך השוער, דרך הקו האחורי. עכשיו זה מצליח להם. הנה עכשיו אופק עושר. אשר מוסר את הכדור, ועכשיו הוא אצל רועי זריהן, שוב סשה, בנגיעה, מרגל לרגל, בין המגן, בין הבלם, לקשר. אלכסיס, סשה, יופי של חלקת כדורים יש לקשר הזה. שוב סשה, דינמי, רץ מצד לצד, מחלק את הכדורים, ועכשיו זריהן, את זה קופל אוהב, ועכשיו זריהן עולה למעלה, ולא מפריע, עדיין זריהן נותן את הכדור, סמל שם עושה את הסיבוב. אבל וסלי דקס אומר לו, עד כאן לא תתקדם יותר. אזולאי, רץ כל הדרך, תראו את מג'ד אגבאריה, תראו את הריצה של המגן. הנה מג'ד מגיע, עכשיו מגיע אליו גם אמבנדה, מה עושה?
מג'ד אגבאריה באחד על אחד, רוצה את העזרה, יקבל אותו מבר שמש, משתחרר, בר שמש מניף את הרגל, בר שמש בועט לגופו של אופק אשר, שני שחקנים על הדשא, זמן טוב לעצור ולבדוק יש לו מהם. אז אולי מאוד מהיר, אבל מי שיותר מהיר זה מג'ד אגבאריה שטס שמאלה ורוצה את הכדור. הפעם רעננה לא מנצלת את זה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. הלוואה לקניית רכב מאדם פרטי לוקחים במימון ישיר. זה פרטי. טורנדו אינברטר, המזגן הטוב והמוביל בישראל. טורנדו אינברטר. צ'יקן ביג מק בויז. צ'יקן ביג מק חזר, והפעם לתמיד, כנראה. סוזוקי סוויפט. בטוחה יותר, חסכונית יותר, חכמה יותר. ברור שיפנית, ברור שסוויפט. אוקיי, וסלי דקס בסדר, וזה מה שחשוב. שחקנים של רעננה מנצלים את ההפוגה הזאת לעוד זה שיחה עם אסי למלך שאומר להם איך לעשות את הדברים, במיוחד בקו האחורי שצריך להזין את הכדורים לשלום אזולאי. אוקיי, השופט בינתיים מעניק את הזמן הזה שהשחקן יצא ותכף מחדש כשטיטלמן יובל הולך למג'ד אגבאריה. השחקן מסבל שהוא יוכל להמשיך וזה מה שחשוב מבחינת דקס ומבחינת המאמן שלו אסי למלך. כדור חזק לניוטון, וויליאמס משתלט על הכדור, מנהל את השחקן מעליו, וויליאמס חייב את העזרה ומגיע מקונן בנגיעה, הכדור עולה, לא טוב. שוב פעם דורג'אן מנסה לעלות, מקונן מתקן את הטעות שלו, חיים מקונן חי את הרגע נכון, הנה מקונן עולה למעלה, הכל מתקדם אצלו ולא מצליח כולם מסתירים, ועכשיו איזה כדור מגיע לצד השני, שם מג'ד אגבאריה, מג'ד נותן את הכדור למקונן, לא פעם ממגן למגן, הכדור עכשיו לאזולאי, מה עושה רעננה? לא מובן. דקס וסלי צריך לזהר, זה מה שעושה, שולח את הכדור עד אושר אבו. גד מאור שוב פעם ראשון לציון לא שולח את השחקנים לחלק הקדמי, ורעננה מצליחה לבנות עוד התקפה. אין כאן נבדל, כולם מיד למעלה, השופט לא שורק. בר שמש, דקס, וסלי, רוברטו שולח כדור לא טוב, מסכן את הקבוצה, ועכשיו בוא נראה מה עושה עם זה ראשון לציון כשהכדור צריך לעבור ליובל שתיים, הנה עכשיו משתחרר השחקן, ניסיון לבעוט גבוה מאוד. וואי וואי וואי, טעות אחת יכולה לסבך קבוצה שלמה. משה סמל עושה את הסיבוב, משתלט על הכדור, מנצל את הטעות של וסלי דקס, ועכשיו עם הביתה תחת לחץ מעיף שמיימה, ניסיון מאוד מעניין לאחר חטיפת כדור. מיצ'יני לוקח את כל הזמן שיש לו. טיטלמן לא מצליח והכדור עכשיו עובר את כולם. דורג'אן שולח את הכדור, וסלי שם. יובל ססון, וואה, עשו לקחת את הכדור, אומר דורג'אן. השופט אומר לו, מג'ד רושרוש, זה לא בכוונה, הכל בסדר. מקונן שולח כדור לצד הרחוק. אזולאי שולח את הכדור, כדור לא טוב שלו ומגיע. עד יובל ססון, משתחרר ססון, שולח את הכדור לצד הרחוק, הנה דורג'אן משתלט יובל שתיים, וואו, זה היה מאוד מעניין. רז שתיים חיכה לכדור במקום הנכון, לא הצליח לאסוף אותו, חשיבה מאוד נכונה להכניס את הכדור דרך יובל ססון לרז שתיים. וויליאמס, כדור טוב, אופה מקבל משמש, כל הדרך עולה למעלה, וואו, אלכסס נופל בעזרתו כמובן של החלוץ ניוטון וויליאמס שזורק אותו. שחקנים חזקים מאוד, אבל אין ספק שניוטון וויליאמס גבוה יותר, חזק יותר, נפיל אותו ארצה. בוא נראה את זה עוד פעם, ועכשיו זה קורה, כן, הדגל למעלה, אשר כאן נשמעת, יש כאן אווירה. 15 דקות של כדורגל, ראשון לציון בכתום 0, הפועל רעננה 0,
אנחנו משלימים היום את המשחק השלמה כמובן, סוגרים את המחזור ה-12 בליגה הלאומית, שתי קבוצות שכל כך חשוב להם שלוש נקודות, במיוחד שראשון לציון חוזרת לביתה לאחר תבוסה מול רמת השרון 4-1. תומר מחלוף ניסה להמתיק, אבל בסופו של משחק הופך תסיל פאפה נפרד מהמועדון קופל על הקווים. רעננה מגיעה לכאן לאחר שמפסידה בביתה 1-0 מול בני יהודה. אמבנדה, שוב הכדור דרך האמצע, שם משה סמל, זריהן לאט לאט מתקדם, כדור חזק שמגיע עד ליד לוי, כל הדרך ליד לוי, הנה הרוחב של לוי, הכדור לאחור, ועכשיו זה הראשון, לא! ליד לוי, אופה, וגד מאור, וואו, איזה ניסיון של ראשון לציון, שהיא פחות חדה בחלק הקדמי בצד השני, יש לנו את ניוטון וויליאמס, מנסה לנער מעליו את אלכסיס, אבל לא בעבירה, וויליאמס, עם הביטה לצד הרחוק, שם כמובן ניר עזריה, לא מבטר על הכדור, הנה עזריה, אנחנו עכשיו מרחבה לרחבה, עזריה, באחד על אחד, רוצה לשלוח את הכדור, לאזולאי, עם העקב, הניסיון של טטילמן לבעוט, טטילמן, חלש מאוד. וואו, איזה ניסיון היה בצד שמאל, ואז עוד ניסיון בצד ימין, טטילמן חותם את זה לא יפה. הנה הרוחב, אף אחד לא שם את הרגל בזמן הנכון, וכששמים זאת, יש את הבלם שמרחיק, ליד לוי, עשה הכל נכונה. אבל הביתה, אוי, לביתה בצד השני כמובן, היה ניסיון מאוד מעניין של החלוץ ניוטון וויליאמס, במקום לבעוט, חיפש את ניר עזריה שלא הגיע לכדור הזה. יפה מאוד, צועק אופיר קופל לחניכים שלו, אבל יפה מאוד, זה גם שער בתוך הרשת, וגם הוא ישמח לראות זאת כמובן. ג'ימי אלכסיס, עכשיו אלכסיס מבין טוב איזה חלוץ יש ממול ואיך אולי אפשר לעצור אותו. אריק ינקו עם השמאלית, נותן לאלכסיס ג'ימי, זריהן מצד שמאל, אלכסיס לאט לאט מתקדם, עכשיו הוא מחליט בשביל הכדור חזק, אושר אבו, ללא שום בעיה, מעיף שמיים היותר, עכשיו נוחת, ואופה, למעלה, מה החליטו לשחק כאן? אופיר קופל ניסה לעצור, לא ממש בקושר. מקונן, הנה עכשיו אסי למלך, שאנחנו רואים כמובן בחורפי, תכף נראה, אם יתחמם. טטילמן שם את הרגל, לא מצליח עכשיו הכדור, יאה, יש כאן אווירה, אבל השופט אומר תמשיכו, כל עוד שהכדור אצלכם. רשטיין מצליח להתקדם, לא, רשטיין נופל, והשופט עכשיו שורק ואומר מקודם לא נתתי, נתתי אווירה, ועכשיו אני נותן אווירה. ויש כמובן כרטיס צהוב לוויליאמס, שצריך להירגע, משחק פיזי יש לשחקן הזה, וויליאמס, ניוטון וויליאמס פיזי מאוד, זה בסדר, זה מתרקש, אבל הוא צריך להיות חכם. קודם הפיל את אלכסיס, השופט אמר הכל בסדר, עכשיו היא נדריכה עם הפאול הזה, השופט גם שורק ונותן לו צהוב, גם סמל וגם שתיים, אבל אחד ייקח את הכדור הזה, אולי זה הקפטן רז שתיים, סמל מתייעץ, שתיים החליט כבר, הוא זה שיקח את הכדור. בואו נראה מה מתכננת ראשון עם הכדור, הנייח של רז שתיים. סשה למעלה מחכה לכדור הזה, גם ג'ימי אלכסיס עכשיו עולה, רז שתיים מעלה את הכדור ולא עובר את הקו הראשון, בר שמש בקלות יתר מרחיק, אז מתפרקים שעה מי ייקח את הכדור בסופו של דבר, זה מה שעושה רז שתיים. סמל משתחרר טוב, שלח את הכדור עד השופט מג'דרוש ראש שאומר אוקיי, ממשיכים, הכדור כולו כתום. ינקו אמפנדה, ראשון לציון מוצא את עצמה מעל הקו האדום, מאזן לא טוב עם 13 נקודות כמובן, הקבוצה הזאת שיש לה שחקנים טובים, יש חומר טוב, אבל בינתיים זה לא מתחבר. ליעד לוי,
באחד על אחד מול מקונן, מנסה לעבור אותו ומצליח. לוי, מעלה את הכדור הזה גבוה, הנה נגיחה! איזו הצלה! מצ'יני! זה מכונה! וואו, מייקל בנג'מין מצ'יני מגיב טוב לנגיחה של דוב ז'אן. ליעד לוי, אמרנו, מגן מעניין, יופי של הרמה. תראו את הנגיחה של דוב ז'אן, תראו את ההצלה של מייקל בנג'מין מצ'יני. קרן לטובת ראשון לציון, שעכשיו מרגישה שזה אפשרי, מרגישה שזה מתקרב. השופט מזהיר את כולם, לא רוצה דחיפות, במיוחד גד מאור וסשה פיצ'י. הידיים למעלה, מה מתכננת ראשון? בואו נראה, כדור קצר, אופה, איזה תרגיל מעניין, אבל הערנות של מג'ד אגבריה, הערנות של מג'ד אגבריה מונעת כאן את המבוכה, ועכשיו הכדור עולה גבוה, אופה, מצ'יני מהגרף לפני כולם, לפני רז שטיין. מעניין מאוד השוער הזה, הנה וויליאמס, אמרנו יש לו צהוב וצריך לזהר, עכשיו הוא מסתפק בהרחקה. זריהן, אז אולי שוב פעם החלוץ נופל, יושר אבו טטלמן, הולך ימינה, שם אזולאי, אזולאי שולחת הכדור, עכשיו בר שמש מנסה להשתלט ומצליח בין שלושה שחקנים. בר שמש, השחקן שלו על הדשא, אומרים לו קום, הכל בסדר. הנה יובל טטלמן, וויליאם זה בריא, על הרגליים, שלומי אזולאי, הולך לאחור לאושר אבו. שוב שלומי אזולאי, הקהל של ראשון לציון מנסה להעיר את השחקנים. וויליאמס כל הדרך, משאיר את הכדור לחיים מקונן, נותן את הכדור לבר שמש, שוב מקונן, הכדור לטטלמן. דורג'אן, פעולה טובה, שם את הרגל, ודקס שם וסלי. שוב יובל טטלמן לאחור לגד מאור, אבל מניע את הכדור, אבל אזולאי, כן, מגיע לכדור הזה, שלומי אזולאי מנסה להשתחרר, עדיין אזולאי דרך כולם מנסה, גד מאור, כדור טוב מצוין שמגיע, לא מגיע לנירה זריה. אין על כדור עומק של רעננה, וגד מאור ידע לעשות זאת, או שרבו אסור להסתכן. יובל טיטלמן שולח כדור, מסתכן יובל טיטלמן בין החטיפה, מה תעשה עכשיו הקבוצה? עם סמל כל הדרך מנסה לעבור, עדיין משהו סמל, הנה הרוחב, הנה הראשון, עכשיו זה בפנים. על טעויות משלמים, ובראשון משלמים במזומן. המחמאות למשה סמל, הביצוע דור ז'אן. דקה 24, 1-0, ראשון לציון מול הפועל רעננה. אמרנו על טעויות משלמים, ואמרנו שיש משה סמל שדוהר כל הדרך, הרוחב מגיע בסופו של דבר לדור ז'אן שעושה 1-0. תראו את הביצוע בנוטש הזה, דור ז'אן פעם, דור ז'אן פעם שנייה, דור אחר דור עושה 1-0. הקהל שר דור ז'אן, דור ז'אן, ואני מציע להם להגיד דור ז'אן, משה סמל. יופי של בישול, התעקש לעבור באגף שמאל ומשחרר כדור גאוני. ז'אן פעם אחר פעם התעקש, ולפעמים כשמתעקשים זה משתלם. בקס, איך רעננה תגיב? איך ראשון לציון תגיב ליתרון המוקדם הזה? עכשיו הכדור הולך גבוה, זריאן מרחיק, סשה שם, בר שמש לא מצליח להגיע, אושר אבו עם הנגיחה כמה שיותר חזק, אז אולי מוריד ורז שטיין נעשה, אבל בר שמש משתלט על הכדור. שוב מקונן, שמש למקונן, שוב פעם וויליאמס, עכשיו בר שמש עושה את התנועה ימינה, וויליאמס מעדיף שמאלה דרך האמצע, הנה אז אולי למקונן, הכל סגור. טיטלמן מגיע, אומר למג'ד אגבריה, אולי אתה עם השמאלית שלך, מג'ד אגבריה, לחיים מקונן, מזמן שכח איפה העמדה שלו, מקונן! קל מאוד לאדם שלי, אריק ינקו. המגן הימני מנסה כל מיני דברים, והפעם הביטה הזאת לידיים של השוער אריק ינקו. בוא נראה את זה עוד פעם. זה מעניין, אבל חלש כמובן, לא שוער, לא כדור שיכנע את השוער ינקו. עכשיו עבירה אומר השופט על יובל ססון. טוב, ססון מוסיף כל מיני קטנות, ומה שדבריה, מה שדרוש לו שומר לו, עד כאן. דקס לטטלמן, יובל
מג'ד בניגיה אופה, זה מעניין. עכשיו הכדור הולך לניר עזריה, ההתקפה מסודרת עד שמגיע ניר עזריה, טיטלמן לאחור, וסלי דקס רוצה ללכת הביתה עד השוער מייקל מצ'יני. ראינו שיש שוער טוב, הדפת הראשונה, אבל בשנייה אי אפשר היה לעצור את דורג'אן. סאשה, איזה שחקן זה, משתלט על הכדור, עובר את כולם, מכניס את הכדור, אבל הוא מסכן את הרגל, זה כואב. השופט אומר הכדור אצל רננה, שממשיכה לדור קדימה. בר שמש נותן למקונן, כולם צועקים לו תוציא כדור, הוא לא רוצה להוציא כדור. עכשיו וויליאמס, ניוטון, עובר את הראשון, את השני, אי אפשר לבוא, נותן את הכדור לאחור, אז אולי בר שמש, נותן את הצפיפות שם, ועכשיו ראשון צריכה להוציא את הכדור, כי החלוץ שלה על הדשא, השחקן הקישור, לא, לא רוצים, ועכשיו מוציא את הכדור. אז התלפת מה לעשות, גיפט אמפנדה, סופו של דבר, מוציא את הכדור כמה שיותר רחוק, ועכשיו הם באים בטענות לאנשי רננה. בואו נראה את הפאול על הקטנה הזאת. וואי וואי, זה כואב, אומר השחקן, וניר עזריה. לא, לא בכוונה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לפני שלוקחים הלוואה, והכסף אצלכם בתוך דקות. רגע, אני אמרתי את זה מהר? בנדלן, כמו בספורט, המצוינות מנצחת. מטרופוליס, זוכת פרס המצוינות בשירות שנתיים ברצף. מסעדת הדסון, סטייק אמיתי, אוכלים רק בהדסון. הדסון, הבית של הבשרים. מהפכת המחירים של עלם. עשרות מוצרים במחירים הזולים בישראל, בהתחייבות. אוקיי, הוא בסדר, השחקן סאשה פיצ'י, והיינו, ראינו כמובן כרטיס צהוב לאופיר קופל, שממשיך למחות על החלטות של מג'ד רושרוש, שולף לו את הצהוב. יאללה, סאשה! הקהל אוהב את סאשה, שתכף יחזור, ספרי הקסם, ועכשיו הוא בריא, הכל בסדר. אופק אשר נותן את הכדור ורץ קדימה, ויובל ססון לא מגיע כי אושר אבו מתערב. הנה רעננה מנסה להשתלט על הכדור דרך מג'ד אגבאריה מול סאשה, בורח לכולם, עדיין מג'ד אגבאריה מסתכל, אולי יעשה זאת כל הדרך לבד, אבל שמה את אמפנדה. שוב אמפנדה גיפט, כדור חזק שלו, לא מובן, יוצא החוצה. גד מאור שולח את הכדור דרך האמצע, שלומי אזולאי, בר שמש עוצר, ואופה, מג'ד אגבאריה זה הכתובת. יובל טיטלמן, רעננה מניעה את הכדור בצורה יפה, אבל צריכה לחשוב איך לעלות קדימה. לאושר אבי עשו זאת, שולח את הכדור חזק לחיים מקונן, התערבות של המגן ליד לוי, נוגח החוצה. מקונן, בר שמש עושה את התנועה, ניוטון עושה את התנועה, בר שמש מקבל. שוב חיים מקונן, שולח את הכדור לצד הכי רחוק. הביתה, מייקל מצ'יני. מתחיל מחדש, וסלי דקס, מג'ד מעליו, טיטלמן קרוב אליו, אבל הולך לאושר אבו. שוב גד מאור. שלום אזולאי רוצה את הכדור. בין שני שחקרים נותן לי בר שמש. בר מחזיר לשלומי אזולאי. אזולאי מכניס כדור עומק, אבל שמה ג'ימי אלקסיס מתוסכל, שלומי אזולאי. בואו נראה, ראשון מנסה לעלות למעלה, אופק אשר שולח את יובל ססון, ויובל נתקע. אושר, כדור חזק ליובל ססון, מי שמגיע שם זה דור ג'אן, עושה את הסיבוב, מחזיר לאחור, ועכשיו הכדור הולך לליעד לוי, עוצר, מרים את הראש. בוא נראה את המגן, האם יעבור את מקודם, מקודם עבר, וגם עכשיו עובר אותו ליעד לוי, איזה מגן זה, הנה רוחב! מצוין, מצוין ליעד לוי. חיים מקונן מתקשה לעצור את המגן השמאלי, את המגן השמאלי ליעד לוי, ואת זה אסי לוי פחות אוהב. אסי למלך יאיר למקונן, ונראה לי
ש... אוקיי, מוקדם להגיב. שתיים, מלא את הכדור הזה גבוה, מצ'יני מרחיק, סמל שם, עושה את הסיבוב כמו שסמל, מעליו אופק עושר, עכשיו הנה הכדור רוחב, אופה, והנה רכיחה! כולם מפספסים, אבל שטיין לא מפספס, רז שטיין מלא את הכדור הזה, אופה, ועכשיו הוא מורחק, עד ליד לוי. ושולי ציון מגיע למצבים מסוכנים מאוד, אבל צריכה גם לדעת לתרגם אותם לשערים, אופק עושר, שולח את הכדור, עם ההטעיה, יובל ססון ניסה, אבל דקס מרחיק. גיפט ללא שום בעיה, אין ניסה שעה. מושך את הכדור ומחזיר אותו ביומנות. אל הבלם, אמפנדה. שם ראשון משתלטת על המשחק, מניעת הכדור בביתך מרגל לרגל. ומשלבת גם את אריך ינקו, שהולך ימינה, עושר. כדור לדור ז'אן, כובש השער, מפסיד מיד. אמרנו על תגובה, אז התגובה הגיעה. מג'ד אגבאריה עובר לצד הקרוב אלינו, והנה עכשיו יובל שטיין, רז שטיין, מנסה כדור קרן. השינוי שעושה המאמן מיד, ששולח את מג'ד אגבאריה לאגף ימין, ואת חיים מגונן להיות מגן שמאלי, למרות שזה עולה התפקידים שלהם, אבל הוא מבין שלמקונן קשה מאוד עם ליד לוי, אז לחזק את הקו הזה במג'ד אגבאריה. בוא נראה האם ישתלם לו. קרן לטובת ראשון לציון שתשמח לכבוש את השני כעבור 32 דקות של כדורגל. יובל ססון עושה את התנועה, סמל שם. מה התרגיל? מה התרגיל? צועק אסי למלך, זה תרגיל. מה התרגיל? כדור עולה, עובר את כולם, השופט אומר לדור ז'אן, אין כאן כלום. אופיר קופל מסביר להם איך לעשות זאת בפעם הבאה, ואין ספק שאמרנו, יש חלק קדמי מאוד טוב בהתקפה של ראשון לציון שמסוגלת לעוד שערים, גם דורג'אן, גם רז שטיין, יובל ססון, מאוד מעניינים. זריאן מוריד, תגור עכשיו אצל סמל, משה סמל. סמל אומר, אני קובע כאן, הכדור יישאר אצלי, הולך לדורג'אן, תראו את התנועה של רז שטיין, שוב לאד לוי, ראינו למה מסוגל המגן הזה. מג'ד אגבאריה, ועכשיו חוזר לעמדה, מקונן. השינוי לכמה הרגעים. ליד לוי, מחכים שיחזור למקום ממנו הייתה אווירה. כן. אז זריאן משתעשע עם הכדור, ולוי הוא זה שיקח את הכדור בסופו של דבר. יובל ססון, מנסה לעצור בר שמש, אופק, או, אשר טטלמן שלך כדור חזק לוויליאמס, אבל או פעם, אבל לא במקום, וואה, קיבל מכה, מה אומר השופט? האם זריהן נתן מכה לניוטון וויליאמס? וואי וואי, כמה צעקות על פטישי בגלל שמוציא את הכדור, כולם צועקים, ונשמח לראות את זה, האם השופט... לא, אומר שאין, לא היה כאן כלום, זריאן אומר, לא נגעתי, וניוטון על הרגליים. אז ראשון מוציא את הכדור, אנשי ראשון פחות אוהבים זאת. ניוטון מחזיר את הכדור. ליד לוי. זו החזרה שאנשי ראשון פחות אוהבים. רצו שהכדור יצא קדימה, לא למקום הזה. אבל ראשון בשבילה עכשיו צריכה לחשוב איך לבנות התקפה. בואו נראה. ליד לוי. יובל ססון סנטה גוף מוריד לדור ג'אן. בר שמש מנסה לתפוס, לא מצליח, ועכשיו השופט אומר אין מה לשרוק, הכדור יוצא לאופק עושר. עושר הולך לאחור, שם אמפנדה.
ג'ימי אלקסיס, שוב אמפנדה, גיפט, סמל, כדור קדימה, יובל ססון לא מגיע, אושר אבו כן מגיע, מוציא חוצה. מה תהיה התגובה של אסי אלימלך, איך ינסה להשוות לפחות לפני שריקת המחצית הראשונה, למרות שיש עוד מלא זמן לשחק, אבל אין ספק שהוא חושב אך ורק להשוות. ז'אן מחזיר, שוב פעם מייקי בנג'מין במקום. כולם למעלה אבל כולם תפוסים, אי אפשר לשחרר את הכדור, מה שמאלץ את מייקי בנג'מין להעיף. לא, הוא הולך לפסלי דקס. שוב אושר אבו, בר שמש, פחות מורגש ששלומי אזולאי בדקות האלה, קפטן והמוציא לפועל של הפועל רעננה. דקס הולך לחיים מקונן, גד מאור אלו למעלה, עכשיו מקונן מנסה להתקדם, עדיין מקונן נותן לשלומי אזולאי, בואו נראה מה יעשה. אזולאי, שוב מקונן, מתקדם דרך האמצע, מקונן רואה את אזולאי הולך ימינה, רואה את גד מאור, נותן לו את הכדור, מאור לשלומי אזולאי, הכל צפוף, הכל צפוף. מה הפתרון? איך רעננה תנסה לייצר מצב? שלומי אזולאי מנסה בכוח לעבור, דורג'אן נופל וזוכה בשריקה. לא הולך לרעננה, לא באגף ימין ולא באגף שמאל, לא מצליחים להתקדם, וגם אנחנו רואים את התסכול אצל המאמן ובעיקר אצל שלומי אזולאי הקפטן של הקבוצה. ג'מי אלקסיס, סשה לידו, לוי לידו, אבל הוא הולך הביתה לאריק ינקו, כמעט מסביך אותו. ינקו אומר לו, מה זה הכדור הזה? ממשיך לצעוק ינקו בצדק, מגיב טוב לכדור. מקונן הנה חטיפה, יובל ססון מנסה, וואה, יש כאן פגיעה, יובל טטלמן לא מסתכל, החבר שלו על הדשא, אבל הוא ממשיך לעלות למעלה. עכשיו ראשון לא תוציא את הכדור בחיים, והכדור יוצא לבד. אל תחזירו, אל תחזירו, צועקים הקהל של ראשון לציון על הפגיעה הזאת. יובל ססון חוטף, והייתה שם פגיעה כמובן ברגל של אושר אבו, לאחל לו החלמה מהירה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. זה או שאתם שומעים את הרחוב, או שזה חלון של כליל, החיבור המושלם בין הבית לעולם. הסופר החברתי מבית ההסתדרות, סופר משתלם, סופר נוח, סופר חברתי. נאוטיקה ניו קולקשן, עכשיו בחנויות ובאתר. נאוטיקה, inspired by the sea. Oh my god, this? Oh yeah, no, this is Meitav. A world of opportunities. אוקיי, בינתיים ממתינים להחלטה של אושר אבו, הם יוכל להמשיך. יש כמובן את טארק בשנק, יכול להיות אופציה לחלוף בחלק האחורי. אבא די פרחת, במידה והוא קשיר, עדיין מחלים מפציעה. אין ספק שמורגש החיסרון של אבא די פרחת. והנה, אבא די פרחת קם לערוך את החימום. לא מסכנים את אושר אבו, במידה ולא יוכל להמשיך, אבדי פרחת הוא האופציה להיכנס להיות במקומו. וואה, תכף נראה מה מחליט אושר אבו. יובל ססון בא אליו, לא בכוונה כמובן, הייתה שם הנגשות בין השחקנים. בואו נראה, תכף נקבל אותו בחזרה, אבל ליד לוי. מחזיר את הכדור ליד לוי, ועכשיו הרחקה של רעננה. נירה זרה מנסה לקפוץ, סשה, אחד שיודע להרגיע את המשחק, ונותן לאלכס לגיפט אמפנדה. שוב סשה, אבו איתנו. סשה פיצ'י, נותן את הכדור למושה סמל, הולך ימינה, שם גיפט אמפנדה, לאט לאט מתקדם.
שולח לסמל, סמל בנגיעה, מריס את המגן הימיני, אופק אושר, כדור לא טוב. ארבע דקות לפני תוספת זמן של מג'ד רושרוש. סאשה, מחצית לא טובה של רעננה, פתחה טוב, הנה הכדור, אבל בהחלט זה לא מספיק. זריאן רואי, כדור חזק של רואי זריאן לאמצע, ושם גד מאור עוצר ונותן לאזולאי, אזולאי לאזריה, מנסה, אבל סאשה פעם אחר פעם קוטל את ההתקפות של הקבוצה היריבה. משה סמל כל הדרך רץ, טטלמן לבד בא אליו, הכדור הולך ימינה, סמל מחכה לכדור, הכדור עולה ויש כאן קרן. כל המהלך הזה התחיל בגלל הלחימה של סאשה פיצ'י, ומשה סמל הולך אל הפינה. קרן לטובת ראשון לציון, סמל. האם הגביע, האם יש כאן תרגיל, בוא נראה. זריאן הוצא את הכדור, תראו את ההריצה של יובל ססון, מחזיר עוד פעם למשה סמל, מעלה את הכדור הזה גבוה, גבוה, מצ'יני שם, קולט ללא שום בעיה. אפשר, אפשר להתקדם, וואו, מה עושים שחקני ראשון לציון, ועכשיו יקר כרטיס צהוב לרועי זריאן, ממשיך להתפקח עם השופט, ואומר לא עשיתי כלום, ובדיוק ככה הוא מפריע. תראו, הוא רץ, דוחף את מצ'יני, ואומר לא עשיתי כלום. מג'דיר בריאה, חיכה לכדור, לא מגיע אליו. הפעם עכשיו הריצה הזאת של אופק אושר, דורג'אן עם הרוחב, לא מגיע. שוב דורג'אן, יובל טטלמן גורב לו את הכדור הזה, טטלמן שולח כדור חזק לאזריה, מנסה לקפוץ, לא שום בעיה, ג'ימי אלכסיס, אין פתרונות לרעננה בחלק הקדמי בינתיים. אזריה רודף, ינקו לרועי זריאן. כדור לאחור לג'ימי אלכסיס, אופק אושר מפסיד, ורעננה צריכה לנצל זאת עכשיו דרך בר שמש. שוב וסלי, קול הולך לאט ברעננה, גד מאור, מקונן עולה למעלה לאט לאט, וויליאמס לא מצליח להתקרב לכדור הזה, אז מתחילים דרך יובל טטלמן. שוב דקס, בר שמש מושך שמאלה, מג'ד בריאה ממש מעליו, הנה כדור אצל מג'ד בנגיעה לדקס, מריס את מג'ד חזק מאוד, מג' דוחף וזוכה בכדור הזה. בר שמש קרוב, וסלי קרוב, ומג' מחכה, אולי זה וויליאמס שיקבל את הכדור, לא, זה דקס. איי איי איי, מה עושה דקס? שולח את הכדור במתנה לראשון לציון. דקה אחת לפני תוספת הזמן, אמדורסקי מוכן עם השלט, ותכף נראה את התוספת של מג'ד רושרוש. אושר, 2 נלחם, נופל, שומע את השריקה. שתי דקות תוספת זמן. שוב זריאן, יוטיוב בא אליו, סאשה צריך להיזהר, וזה מה שעושה. ליד לוי, מתחיל דרך ג'ימי אלכסיס, אמפנדה, גיפט, עולה למעלה, לאט לאט, אופק אומר לו, אני כאן, דורג'אן שולח את הכדור, אבל עוד פעם, וסלי דקה שם, מונע מאופק, כמו שהם מתקדם. טיטלמן נופל, שומע את השריקה. אושר אבו, כדור הולך לחיים מקונן, וויליאמס חלם, וזריאן כמובן הקדים אותו. שוב מקונן דרך האמצע, נותן את הכדור לאושר אבו, הנה שלומי אזולאי,
הולך עם הכדור הזה שמאלה, שם וסאלי דקס יכול לעלות למעלה, אין את מג' דרבריה, יש את יובל טטלמן, יובל, אבו, האם רנאלה מסוגלת לייצר מצב בדקה וחצי שנשארה, הכדור למעלה, גד מאור לבסאלי דקס, עוצר, ואו פעם, כל פעם הולכים לאחור, שם יובל טטלמן, מצ'יני. מה עושה השוער? זה לא מובן. שטיין נותן את הכדור ליובל ססון, חיכה יובל. יובל ססון נלחם, מנסה, אבל חיים מקוונן גובר עליו. הנה גד מאור, שולח את הכדור הזה חזק לניוטון, תראו את הריצה שלו עם ג'ימי אלכסיס. ניוטון מצליח להשתלט על הכדור, אבל כן, משיג כדור קרן. אלכסיס בא, נשבע לשופט, לעוזר, אבל זה לא עוזר. ההזדמנות האחרונה מבחינת רעננה לנסות להשוות, כששלומי אזולאי, קפטין הקבוצה, רואה את מרבית אנשי רעננה למעלה וגם מקונן ואומר לו, עזוב, אני שולח את הכדור הזה למעלה למעלה, בואו נראה את הנגחן בלבן של רעננה. שלומי אזולאי, רעננה רוצה להשוות. מקורן בא, אז אולי מלא את הכדור הזה גבוה, הנה הנגיחה, זה מסוכן, והכדור של ניוטון ממש ליד העמוד, ועכשיו אנחנו שומעים את השריקה שנועלת את המחצית הראשונה, ממש דרוש לו שורק, 1-0 לטובת ראשון לציון. בואו נראה את זה עוד פעם, ניוטון שם את הרגל ליד הקורה של ינקו. אז אמרנו 1-0, דורג'ן עושה את ההבדל במחצית הזאת לאחר פריצה מאוד מעניינת של משה סמל, כדור רוחב, ואת השאר ראיתם של דורג'ן. משחק יוצא לדרך, רעננה תוקפת סבול את השאר של אריק ינקו, ימינה תוקפים שחקני רעננה את השאר של מייקל בנג'מין מצ'יני, והנה עכשיו התקיפה הראשונה של מג'ד אגבאריה, תראו אותו, הנה רוחב, ניסה, אבל יצא לו בעיטה, ניסיון ראשון. אדיר דנין, עוזר המאמן, פחות אוהב זאת, אבל ניסיון מעניין ראשון, שיכל להיות לטובת רעננה. מג'ד אגבאריה מחליט לבעוט. ינקו, כדור חזק של השוער. הבלם מפספס, אבל הבלם השני נמצא שם, אושר אבו, עד יובל טטלמן. עוצר, עושה סיבוב ונותן קדימה. הכנסת כדור מצוינת למג'ד אגבאריה, כל הדרך, מה עושה מג'ד אגבאריה? הנה השמאלי מג'ד אגבאריה, נופל, ועדיין על הרגליים, והשופט אומר, הייתה שם עבירה שמבצע מג'ד אגבאריה, דורך על ג'ימי אלכסיס. וואו, קצת היסס מג'ד אגבאריה, אבל הכנסת כדור גאונית של שלומי אזולאי. בואו נראה את אגבאריה, מה עושה? עכשיו, כן, הדריכה הזאת ברגל שמאל, על הבטן של ג'ימי אלכסיס. השופט שורק, מיד יש כאן עבירה. פותחת טוב את המשחק רעננה, פעמיים שולחים את מג'ד אגבאריה על המהירות שלו, ויש לו מהירות. פעם ניסה לבעוט, בשנייה הוא דרך על השחקן. יאללה, ג'ימי איתנו, ותכף גיפט אמפנדה יחדש את המשחק. אלכסיס חושב, חושב מה לעשות, ינקו אומר לו, תעלו למעלה, את הכדור הזה אני אקח, ומאז' דרוש לו שאומר לה, שואל ינקו, אל תתחיל לשחק את המשחק עם הזמן, מוקדם מאוד. ינקו, כדור חזק של השוער, משתלט שם, ססון, שוב פעם דקס, פסה לולך הביתה למייקל בנג'מין מצ'יני. גד מאור רוצה את הכדור, מקבל אותו, בא אליו דור ז'אן. שוב דקס, על הקו, רץ, עולה למעלה, דקס, מרים את הראש, מסתכל ונותן ל... אף אחד, עדיין דקס. מג'ד אגבאריה, הולך לאחור. שוב יובל טטלמן, רואה את המגן הימני. מקונן, נותן את הכדור ומשאיר אותו לאחור.
תלמן, רואה את משדיר בריה עולה למעלה, בין כולם משדיר בריה משתלט על הכדור, יש דגל למעלה. אז זה ברור מה הם מנסים לעשות עכשיו, כל הזמן נעשה, נתפלח בין כולם משדיר בריה, והכדור הגיע אליו, והפעם הדגל למעלה. אוקיי, ג'ימי אלכסיס לא יכול להמשיך, נראה לי. בקושי עומד על רגל, ותכף נראה. האם אופיר קופל החליט לעשות את השינוי? מה רוצה שלמה זולאי? הולך אל המאמר, את השופט. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. דלתות פנים מעוצבות, רק רב בריח, עכשיו בסניפים ובאתר. Good taste with a twist. 1664 Blanc, the French wheat beer. Take your adventure to the next level. BMW F900 GS החדש, עכשיו באולמות התצוגה. Oh my god, this? Oh yeah, no, this is Meitav. A world of opportunities. אוקיי, אז נותנים כמה רגעים לבלם ותכף יחליטו מה עושים. נראה לי שהולכים על חילוף לפי התנועה שם בספסל, אבל בינתיים הוא איתנו ג'ימי אלכסיס. לא, נראה לי שיסיים את חלקו במשחק, אבל עוד בדיקה, גם הרופא שם לבדוק אותו. זו אותה דריכה בחזה של מג'ד אגבאריה, ועכשיו קרח, זה הפתרון. מצ'יני קולט את הכדור לגד מאור, הולך ימינה, חיים מכולי נמצא שם. רעננה צריכה למציל את הרגעים האלה. 10 שחקנים של ראשון לציון. מג'ד אגבאריה מנסה לעצור, בסל ידע כסול למעלה. מג'ד עושה סיבוב, עוד סיבוב ליובל טיטלמן. הולך ימינה, מצ'יני כבר במחצית המגרש של רעננה. עכשיו הכדור עלי גבוה, אזריה מנסה, וויליאמס מוריד, אבל ההרחקה, והנה הביטה, יופי של התקפה, אבל יופי של ביטה, אבל הצלה מצוינת. אמרנו, יש כאן בועט טוב, מג'ד אגבאריה, הכדור הולך לקרן, וואו, עוצר את הכדור כמו שצריך, 1-2, בואו נראה את זה הפעם, שלומי אזולאי הולך לקרן, הנה התקפה, הכדור מגיע למג'ד, מוריד את הגוף כמו שצריך, ביטה טובה, ינקו מגיב. רעני מאוד, השוער רודף, יש קרן עכשיו, שלומי אזולאי הולך לפינה, האם רעננה תצליח להשוות? אושר אבו מחכה לכדור, וויליאמס מחכה לכדור, אבל מקולן מקבל ומחזיר. אופי של תרגיל, עכשיו הכדור אצל אזולאי, עולה למעלה, הנה רגיחה של גיפט שמרחיק, וואו, עשתה זאת כמו שצריך לרעננה עד הנגיחה. גד מאור, סשה מתערב, הכדור יוצא החוצה. אמרנו שרעננה פותחת טוב את המחצית השנייה, טיטלמן, וויליאמס בנבדל, הדגל של מאי מועלם למעלה, וויליאמס הורס לרעננה את התקפה. ליד לוי, אופק אושר רוצה את הכדור, אבל אולי דרך הבלם אמפנדה. לחץ מטורף של רעננה, וככה הם זוכים בכדור הזה. ועכשיו בר שמש לדקס וסלי, אושר אבו עוצר, כדור לדקס עוד פעם, טיטלמן לידו, בנגיעה טיטלמן לבר שמש, מנסה להתקדם למעלה, רואה את סשה, וסשה כמובן שגובר עליו, עצבני סשה, מתוסכל, אבל הכדור יצא החוצה לטובת רעננה. שוב אגבאריה, מצליח לעלות למעלה, אז אולי הכדור יוצא החוצה. אמפנדה מוציא, אז אולי זוכה בכדור הזה. שוב מג'ד, וויליאמס רוצה את הכדור לרגל, מקבל אותו. וויליאמס מחזיר לאגבאריה, מג'ד מעלה כדור טוב, מי הנגחן? הנה הנגיחה, דווקא של ראשון, טיטלמן שם את הראש, לא מצליח. ססון שולח כדור חזק לרז שטיין עם המהירות שלו. בואו נראה, שטיין מסתכל, מחפש את דורג'ן בצד השני, עדיין שטיין, הנה הרוחב, סמל עוצר, מרים את הראש, סמל, בואו!
מה זה הסמל? מה אתה מסמל עם הביטה הזאת? כמה גאון הבחור הזה עוצר בימין. כולם חיכו לרוחב. סמל אומר, את הראשון בישלתי, את השני אני כובש. וואו, איזה מהלך. משה סמל שומע את כולם עכשיו מחיא כפיים לשחקן האדיר הזה על הביצוע המושלם. וואו וואו וואו, תראו את הכדור של רז שטיין. משה סמל מגיע לכדור, עוצר בימין, מכין לעצמו, ובשמאלית שלו מכניע את מצ'יני מייקל, שגם הוא היה מופתע מהביתה הנפלאה הזאת. הנה קופל מביא שתי נקודות, שלוש נקודות כנראה יקרות כבר לשולי ציון. אז אולי למג'ד אגבאריה, כדור חזק מאוד, האם מג'ד הגיע? בטח שהגיע. מג'ד עוצר, מחפש, נותן את הכדור לאזולאי. עוד פעם מג'ד אגבאריה צריך את השמאלית בשביל לראות. מג'ד אגבאריה מנסה לראות, עכשיו הכדור הולך לאחור. הנה פיצ'י, סשה עולה למעלה. סשה, תראו את הצעדים שלו, ארוכים מאוד, כמו איילה, טס למעלה, שולח את הכדור שם. רז שטיין עוצר, מחכה על הכדור הזה. יובל ססון לצד הרחוק, מגיע עכשיו אופק אושר לטוב. כן, יש גם שירה יפה של אוהדים של ראשון לציון, שהוא חיכו כל כך, כמובן לאחר התבוסה 4-1 שבוע שעבר מרמת השרון, חיכו לרגעים האלה שישאירו ויצהילו. וראשון חוגג את אינטיים. וויליאמס מקבל ממקונן, עושה את הסיבוב, מקונן עולה למעלה, וויליאמס עושה זאת לבד, מנסה לבעוט, בועט! וואו! איזו עדיפה של ינקו. אמרנו פיזי, חזק מאוד החלוץ הזה, רחוק מאוד, אבל ניסה את מזלו, אריק ינקו היה שם. הנה הכדור מגיע, יש כאן עבירה. יובל ססון מבצע את העבירה, ואושר אבו נופל. אבל מה תגידו על הביתה? מה תגידו על הביתה הזאת של החלוץ ניוטון וויליאמס? משתחרר תחת לחץ בועט. אריק ינקו מזכיר לכולם את הימות שלו. כאן אנחנו רואים את יובל ססון עושה את העבירה על אושר אבו. עבדי פרחת תכף ייכנס, חוזר מפציעה. עבדי פרחת שחקן מאוד חשוב במערך של אסי אלימלך, ועכשיו צריכים אותו כמובן. דקה סולח ימינה, שם גרד מאור, נותן את הכדור לבר שמש, בנגיעה בר שמש, שולח את וויליאמס ניוטון, לקודם ראינו מה הוא עושה, עכשיו נופל, השופט אומר, וויליאמס קום. הנה החילוף, הוא מוכן ברננה, בואו נראה, אנחנו יודעים שיעבד פרחת, תכף ייכנס. השופט מג'ד עכשיו מאשר את החילוף. יוצא שתיים, דקסי. אז עבדי פרחת, בלם שלישי לצד גד מאור ואושר אבו, ודקס רוברטו וסלי דקס משלם את המחיר. יוצא החילוף הראשון של רננה. אלכסיס לפני ניר עזריה. שחקנים של רננה מזמינים אחד את השני, ואושר אבו מבצע את העבירה על רז שטיין. דורג'אן מתפתל מכאבים שם, אבל יובל ססון ממשיך. הנה שטיין, הולך שמאלה. ראשון לציון ממשיכה, השחקן שלה עכשיו על הרגליים. ססון עושה עבודה נפלאה שם באגף. הנה עכשיו דורג'אן. דורג'אן קם, הוא בריא ושלם, וניר עזר נוטה לעבדי פרחת בנהירה הראשונה שלו, הוא כבר נתקע. אגבאריה
שומעים על טלטלמן, בוחר במייקל מיצ'יני בנג'מין, שיחשוב הרבה על השער השני של משה סמל, ממש ליד היד שלו, אבל הכדור הפתיע את כולם, כדור חזק ליאנקו, אין לו שום בעיה. 2-0 מובילה ראשון לציון מול הפועל רעננה בחזור ה-12 ליגה לאומית. סשה עם פנדה, שוב אלכסיס, אופי של הרעת כדור, עכשיו זה סשה בתשעי, דורג'אן עזריה חוטף, צריך למסור גם עדיין, נראה עזריה מחכה לחיים מקונן שעולה למעלה, גד באור עושה את העקיפה, עולה עוד יותר למעלה מקונן, שלומי אזולאי לאושר אבו, שוב הולך ימינה, שם יובל טטלמן, עולה למעלה לאט לאט טטלמן לשלומי אזולאי, אזולאי בין כולם נותן את הכדור לגד מאור, לא בנבדל, חיים מקונן מנצליח לעבור ולהשתחרר, אבל תחנה האחרונה רואי זריאן שולח את הכדור הזה החוצה. הנה בר שמש אוסף את הכדור ונותן אותו בחזרה עוד פעם, עכשיו טטלמן, כדור חוץ לשאל לרננה, מקונן שם, טטלמן שם, מקבל את הכדור יובל טטלמן, מתחיל להתקדם. בר שמש, לעבדי פרחת, שולח את הכדור לא טוב. ינקו מרחיק. שוב עבדי, אושר אבו. אזולאי. שלומי לחיים מקונן על הקו, מסיק את הכדור הזה ועוד איך, באחד על אחד, מקונן רוצה לגביע, שולח את הכדור לאחור ליובל טטלמן, מתחיל להתקדם טטלמן, הכדור עולה גבוה, לא ממש, עד שראשון לציון תצליח לבנות את ההתקפה הזאת, תראו את הריצה של יובל ששון, תראו את ההתקפה ואת הריצה של אופק כושר, אבל סמל כל הדרך, סמל כל הדרך, נותן את הכדור, האם זה השלישי? יואו! איזו עדיפה של השוער, ועכשיו דורג'אן נלחם צד לצד, ורעננה רואה את הקבוצה היריבה, הקבוצה הביתית כמעט עושה את השלישי, עירמות של מיצ'יני מונעת זאת, תראו את הכדור של סמל שמגיע לדורג'אן, מיד בועט, והתגובה של השוער הודף את הכדור החוצה. שער השלישי יחסל את החלומות של רעננה לנסות לחזור למשחק הזה, שעה של כדורגל, הנה רואי זריאן, נותן את הכדור לג'אן, נסה להשתחרר, שולח את הכדור, ואופם, גד מאור שם את הרגל. עזריה רץ, מול אליקסיס. כל הדרך, תראו את עזריה, ינקו לא מסתכן, מעיף את הכדור הזה. נגיחה, והכדור נשאר לראשון לציון. בר שמש, נותן לבנג'מין. אופה, מרחקה לא טובה של השוער. גד מאור מנסה, הנגיחה לאחור לוויליאמס, מוריד עד מג'ד אלבריה. מג'ד עוצר. הולך לאושר אבו. וויליאמס עושה את התנועה, אבו רואה אותו, אבל מעדיף את הצד השני, שם נמצא חיים מקונן, עוצר את הכדור, מתחיל להתקדם. שלומי אזולאי לידו, הכדור עולה גבוה, ואופה, זריאן מרחיק, ללא שום בעיה, את כל הכדורים הקצרים והרקים האלה. טטלמן למג'ד אלבריה, מג'ד נופל וקם, שוב גד מאור, עבדי פרחת, כדור חזק לוויליאמס, לא ממש מסתדר, ואופק אושר זה שמסתדר, ועכשיו הכדור אצל אמפנדה. סשה בתשעי מחליט לבד, סשה אוהב לטייל, אוהב לטייל סשה, עד שאושר אבו אומר לו עד כאן. כדור בגופו של ראש ראש שמחזיר את הכדור לראשון לציון. עוד חילוף מתוכנן רבל דהמשי, תכף ייכנס ובוא איזה חילוף התקפי זה, גם רבל דהמשי וגם אברהם רדה, שני שחקנים שעשו את העלייה מליגה א' לליגה לאומית, יחזקו את הקו הקדמי של הפועל רעננה. וואה, מג'ד אלבריה, זה כואב.
מקבל את הכדור, את הבובה הזאת בפרצוף. סלמת, סלמת, ימאז'ד. טוב, מתחילים מהמצבו של מאז'ד, בואו נראה את זה עכשיו. ישר לראש, וואה. לא נעים לקבל כדור כזה. במיוחד כשאתה לא מוכן לזה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לי קופר ג'ינס, made to be different. לי קופר. והנה השליח עונה, והוא מצלצל בשער! שער! העולם שייך לאנשים שמהנדסים את המהלך הבא. אלומלייט, ראשונים בפתרונות הנדסיים ליציקות בטון. הרכב מנצח לא מחליפים. קרן ההשתלמות של מנור המבטחים, שוב במקום הראשון. אוקיי, ממשיכים מהבדיקות למה שדרבני, שלא מבטר על המשחק הזה, אבל יש חילוף כפול. גם ריבל דהמשה וגם אברהם רדה, שני חלוצים טובים. יש ברננה, עשו תעלייה מליגה א', ממשיכים להיות בקו הקדמי של אסי למלך. בואו נראה מי יוצא. בצד השני יש את ראשון שחושבת על השלישי, ליד לוי. שולח כדור טוב לרז שתיים. משה סמל, ראינו במה מסוגל השחקן הזה. סמל רוצה לבעוט, הכדור יוצא עכשיו. השופט אומר, איי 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 איי, האם יובל ססון נתפס? או שמפיל את עצמו אושר אבו עם כל הניסיון. שם את הידיים במקום הנכון, אבל מעכב את התנועה של יובל ססון, ומה שבראש שלוש אומר, אין כאן כלום. זריהן. שוב, אמבנדה, מנגיעה מקבלת הכדור בחזרה, גיפט אמבנדה, סמל. שולח ססון, והשוער לא מסתכל. כושר כמעט הגיע, אבל סמל, איזה שחקן מעניין זה. חלק את הכדורים, וראינו, גם מבשב וגם כובש. חילוף כפול מוכן, יוצא שלומי אזולאי, ייכנס אברהם רדה. יוצא מספר 80, שלומי אזולאי, נכנס מספר 11, אברהם רדה. יוצא מספר 9, ניר עזריה, נכנס מספר 90, רבל דהמשה. אז יוצא שלומי אזולאי, נכנס אברהם רדה, נצני רזריה, נכנס ריבל דהמשה, זה חילוף. הקפטן עכשיו, מי הקפטן? אושר אבו, זה הקפטן החדש שלנו, ויש לנו קו קדמי חדש, ניוטון, רדה, ומתחתיהם כמובן הכוח של ריבל דהמשה. חילוף כפול שמבצע אסירי מלך, הכדור עכשיו עולה גבוה, שם דורג'אן בנגיעה, כדור יוצא החוצה. כדור מעניין של ג'אן, וסמל כבר מוכן במקום, או שסמל, בואו נראה מה מתכנן כשג'יני אלקסיס אומר לו חכה חכה, גם אני וגם סאשה פיצ'י, שנינו עולים למעלה. הנה סמל עם השמאלית, מתקדם, מלא פי גדול הזה גבוה, כמעט מפתיע את השוער, אבל שם כמובן חיים מקונן, בר שמש מצליח, עכשיו דרך עבדי פרחת להרחיק, אז עבדי פרחת הוא כמובן הקפטן, בהיעדרו של שלומי אזולאי, כדור הולך הביתה ליאריק ינקו. ניוטון בא אליו, ינקו שולח את הכדור חזק, עד שהכדור מגיע לריבל דהמשה, נגיעה ראשונה בכדור, ריבל מוסר לאחור, לגד מאור. מאור הולך ימינה שם, חיים מקונן עוצר, מצליח להתקדם, מה אומר השופט? וואה, ינקו צועק, לא יכול לעמוד על הרגל. שבוע שעבר לא היה לו שער. ורן גומליסקי, זה שהיה שוער, ועכשיו הוא קם לערוך את החימום עד שנדע מה מצבו של ינקו. ‫הנה,
רנן עדיין מאמינה, והיא כמובן בצעת את החילוף הכפול הזה. וגם עבדי פרחת החליף את בסלי דקס. אוקיי, ינקו בסדר. הכדור יחזור להיות לטובת רנן. התחלנו, מקונן הולך לאושר אבו. ריבל דם שעולה למעלה, כל פעם שהכדור אצל לכיוון התקפה של רעננה. עכשיו הכדור ימינה, שם בר שמש, מתקדם. עבדי פרחת למקונן, מעלה את הכדור גבוה. הנה, שם את הראש, וואה, כמעט. עכשיו עבדי פרחת והכדור, יש כאן אווירה. בשביל זה בדיוק הכניסו את ריבל דם שם, לשים את הראש לכדורים המסוכנים האלה. הפעם, בואו נראה. כדור עולה גבוה, דהם ששם את הראש, אבל לא מגיע, וגם עבד פרחת שם מבצע את העבירה. עוד שחקן של זריאן עכשיו קם על הרגליים, הזמן עובר 68 דקות של כדורגל, חילוף אחד עדיין לא ראינו, אצל ראשון לציון קופל, כל כך מרוצה ממה שהוא רואה. ויש לו סיבה, יש לו מלא סיבות. ינקו שולח את כולם קדימה, שופט אומר לי, ינקו, קלטתי אותך. שחק. גד מאור שולח כדור חזק. וויליאמס שם, מנסה להשתלט, עדיין וויליאמס, אבל אלכסיס תשת ומתקן את עצמו. פטישי. כדור חזק, יוצא החוצה. האם רנן מסוגלת לכבוש שער מצמק, לנסות לחזור למשחק? בוא נראה. וויליאמס עוצר את הכדור, מצליח לעשות את הסיבוב, עדיין לא. אלכסיס מקשה עליו את החיים, הוא צריך את העזרה, לא מגיע מאף אחד. עדיין וויליאמס על הקו, הכדור יוצא החוצה. וואו, איך הוא שומר את הכדור אצלו השחקן הפיזי הזה. טטלמן, מקונן, ריבל דהמשי הולך לאחור, לחיים מקונן, שולח כדור לגד באור, כדור לא טוב, ועכשיו ראשון לציון חוטפת. אסי למלך תופס את הראש, ובצדק עכשיו רואה את השחקן שלו תופס את דורג'אן בר שמש, וככה בדיוק הורס את ההתקפה הזאת. שלום הפועל רעננה, דקה 71, מספר 10, בר שמש. וואי, טעיות כאלה של חיים מקונן סבכות את הקבוצה בהתקפה נגדית. ואיך יגיב אסי אלימלך? אברהם רדה רודף אחרי הכדור. סאשה, הסיבוב האופייני שלו, נותן כדור טוב, ועכשיו יובל ססון מפלס את הדרך, רוצה לבעוט, עד שעבדי פרחת שם את הגוף. בשביל זה בדיוק הכניסו אותה קפטן עבדי פרחת. פרחת שולח את הכדור למג'ד גברי. מג'ד רואה את ריבל דהמשי בנגיעה, ריבל לבר שמש, שוב עכשיו הכדור סרגת באור. אושר אבו מבקש מכולם לעלות, אושר אבו שולח את הכדור חזק לריבל דהמשי. אמבנדה שם, סמל שם. גד מאור משתלט על הכדור, עכשיו וויליאמס מוריד, מתקדם, וויליאמס, ניוטון וויליאמס, וואה, עדיפה של ינקו. אמרנו, טילים משחרר השחקן הזה מהרגל, יכל למשוך עוד טיפה, עוד מטר קדימה, אבל הוא עדיף להיות מפוקס ולבעוט. ניוטון וויליאמס, תראו את המרחק, תראו את הביתה, עדיפה של ינקו, לא מסתכל, בלי קרן. מקונן, האם רעננה מתקרבת לכבוש את הראשון? מקצת הקהל שר, יאללה רעננה, יאללה רעננה, אם זה עוזר. בואו נראה, מקונן מלא את הכדור הזה גבוה, עכשיו הכדור מגיע ל... ליד שם, כן, ליד לוי עולה למעלה עם הריצה, גד מאור שם, אין אווירה, השופט אומר תמשיכו, תמשיכו, שיובל טטלמן, טטלמן נותן את הכדור עכשיו למקונן, מעלה את הכדור כזה, ויובל טטלמן! גבוה מדי, מה אם להוריד טיפה את הגוף, טטלמן, הנה החילוף הראשון, של ראשון לציון. שראל כהן, תכף ייכנס. יוצא מספר 9, רז 2, תודה רז,
ונכנס מספר 30, שראל כהן. בהצלחה שראל, יאללה ראשון. הקפטן רז שטיין יוצא. שראל כהן הוא זה שנכנס, כנס תכף. אז מרעננים את הקו הקדמי, קבוצה של קופל. כן, שטיין סיים את חלקו במשחק הזה, הקהל מודה לו. רדן המנסה דרך יובל טטלמן, ועכשיו הכדור אצל ששה, דרך האמצע, משה סמל, לאחור, עם פנדה. גד מאור, עם הכדור, עולה למעלה, ריבל דהמשי, ריבל לניוטון, ניוטון למג'דל בריאה, או פעם לבר שמש, מחזיר את הכדור. לניוטון מנסה, מחפש מצב אחד לבעות מקרוב, יובל טטלמן, שולח את עבדי פרחת. עכשיו מנסים לבנות התקפה מסודרת, השחקנים של רעננה. מקונן, מלא את הכדור הזה גבוה גבוה. ריבל מוריד, אבל אף אחד שם, חוץ מסשה, פיצ'י, נותן את הכדור ליובל ססון. אושר אבו לידו, ססון, מהיר יותר, אבו, מנסה לעצור אותו, קצת קשה לו. עכשיו, שולח את הכדור החוצה. 74 דקות של כדורגל, 16 דקות, זה מה שנשאר. לאסי אלימלך לנסות לצמק. זה הזמן שנשאר ללא תוספת לאופיר קופל לחגוג שני שערים יפים, משמע שלוש נקודות יקרות ערך. ליעד לוי, משחק טוב היה לו, במיוחד המחצית הראשונה. הולך לאחור לזריאן, שוב גיפט עם פנדה. אופק אושר, דהם שאת צמוד צמוד אליו, והכדור יוצא מהרגל של אופי כושר החוצה. בר שמש למג'ד אגבאריה, רואה את השוער, מוסר לו. בנג'מין נותן כדור למג'ד אגבאריה, ומג'ד עולה למעלה עם יובל טטלמן. שוב גד מאור, מאור בוסר לעבדי פרחת. מקונן מסתכל איפה אברהם רדה, עוד לא לגע בכדור. שוב עבדי פרחת, מנסה לעלות למעלה. עבדי שולח את הכדור הזה, אבל אליקסיס שם. כל הזמן מחפשים את השחקן ניוטון וויליאמס, אושר אבו. שולח כדור חזק עד מג'ד אגבאריה. בואו נראה, מג'ד באחד על אחד שולח את הכדור לניוטון, נופל ניוטון, אבל מיד קם, שומר את הכדור אצלו, ניוטון. איך אפשר לקחת את הכדור מהשחקן האדיר הזה, ניוטון? מנסה כל הדרך ניוטון. הנה הרוחב של ניוטון, ניסה לבעוט משם, וואו! יש פה משהו מאוד מעניין, השחקן הזה. הרגל, הבעיטה, הסיומת שלו. תגיע, למרות ששידרנו לשערים, אבל תראו את הביצוע מהמקום הזה מחליט לבעוט. ינקו במקום. מאור גד לבר שמש. יובל טטלמן נמצא בכל נקודה במגרש, דינמי, נותן עוד פעם לאיש היחיד של רעננה ברגעים אלה, ניוטון וויליאמס. שוב טטלמן. הוא חזק, גבר, לא שם את הרגל. האם הוא נוגע בשוער? לפי התנועה, כן. גד מאור מתנצל לאריק ינקו. משחק מסוכן מאוד של הבלם. תוציא לו אדום. וואו, איזה צעקות של ינקו על השוער. אריק ינקו פשוט זועם וצועק על מג'ד ראש ראש. אנחנו שומעים זאת היטב, יוצא אדום. הרגל של גד מאור מסכנת אותו.
וואי, למזלו של ינקו, הוא רואה צהוב. משחק מסוכן של גד, אין ספק. אושר רב עוצר, וטילמן מתחיל את התקפה הזאת. עבדי נופל, מועד, עבדי צריך לזהר מהפציעה הזאת, בדיוק הוא חזר, ועכשיו בודק את הרגל, הכל בסדר. אושר אבו. שוב יובל טיטלמן. אברהם רדה הולך לחיים מקונן, ועוד פעם חיים מקונן טועה ומסלח את הקבוצה שלו. בואו נראה מה עושה הראשון עם ההתקפה הזאת. יובל ססר עושה את התנועה, אבל משה סמל שם, סמל עוצר. מה עושה סמל? קודם החמנו לך. יא סמל. דהם שבוריד, רעבל ומופל. בר שמש, מוטל לניוטון. כן, יש עוד כדור שם, והשופט עוצר. אנחנו צריכים רק כדור אחד. ניוטון. או פעם הכדור בפנים. ראש ראש מתעקש שהכדור השני יהיה בחוץ לתחומי המגרש, ובצדק. מאור גד. מסתכל למאש דרבריה, מסתכל לבר שמש, שמתחיל את הניסיון התקפה הזה, סמל עושה את הלחץ. אושר אבו, למעלה, לניוטון. וויליאמס נותן למאש דרבריה, מאש לאברהם רדה, עושה את הסיבוב רדה, שולח את הכדור, ועוד נגיחה של וויליאמס, משום מקום מנסה. ראשון הולכת לאחור, האם רננה תנצל זאת? שוב אושר אבו, הנה בר שמש. אברהם רדה, גד. עולה לאט לאט דרך מג'ד גבריה. מג'ד שולח את הכדור לריבל דהמשי. ריבל שולח כדור ליובל טיטלמן, שמוריד עוד פעם לאושר אבו. הולך ימינה, שם עבדי פרחת. אברהם רדה, כדור טוב לטיטלמן, יופי של תרגיל, ועכשיו הכדור מגיע לרדה. עבדי פרחת שם, רדה עושה את הסיבוב. רדה צריך לבעוט, רדה מנסה לבעוט, אבל הכל סגור, הכל חסום עם הצפות הזאת. קשה לבעוט, אבל לא קשה להראות, דרך ליד לוי, כל הדרך, רץ ליד לוי, מועד ליד לוי, ונותן את הכדור. וואה, מתכווץ הרגל שם ליד לוי, עוד סיבוב, ועכשיו יש שריקה לעבירה. ניסה לעלות ליד לוי, לא הצליח להתקדם, נופל, ולמזלו הכדור נשאר לטובת ראשון לציון. כולם בסדר, כולל ליד לוי, ויש כאן מצב נח לטובת ראשון לציון. סמל זה שיקח. שראל כהן נכנס ושמח כמובן להיות גם מעורב ועוד שער. יובל ססון שם. דור ג'אן למעלה, הכדור עכשיו עולה גבוה. וואה, מה קורה כאן? כולם מועדים, כולם נופלים, ואלקסיס עושה את התנועה, הכדור אצלו עדיין. עכשיו הכדור יצא החוצה. ג'ימי אלקסיס עצבני, חושב שהגיע לו כאן שריקה ועבירה, אבל ראשון צריכה אותו בחלק האחורי, ועכשיו צריך לעשות את כל הדרך בחזרה לעמדה שלו. אושר אבו חיפש את חיים מקונן. אברהם רדה יכול להיות אופציה. טיטלמן, יובל הוא האופציה. יובל עולה, ריבל דהם שעושה את התנועה, רואה אותו, הכדור עכשיו הולך לזריאן, יוצא החוצה. לא מוצאים את הפתרונות השחקנים של רעננה, לא רוחב, לא עומק, לא הגבעות, נדה. אריק ינקו לא ממש למהר למקלחת, שזלן אומר 82 דקות, האם רעננה השלימה עם ההפסד, הפסד חוץ השני ברצף. רדה מוריד לטיטלמן, כדור מגיע לניוטון.
לא מפסיק לרוץ, באחד על אחד. וויליאמס רוצה לעבור, יש לו את זה. יש לו את זה, וויליאמס הולך לאחור, לגד מאור, אושר אבו. רואה את מג'ד אגבאריה, נותן לו את הכדור. גד עולה למעלה, מקבל את הכדור בחזרה, וגיפט, מרחיק. אמפנדה חוזר לעמדה שלו. מג'ד אגבאריה הוא זה שיקח את הכדור. עדיין מג'ד. לא מוותר, לא מוותר מג'ד, לכדור לבר שמש, זוכה בכדור הזה בר שמש, נותן למג'ד אגבאריה, הנה הרוחב, איי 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 איי, פעם אחר פעם, מישהו צריך לבעוט משם אולי? או להוציא כדור רוחב, אבל הכל מתעכב. תראו את השואף, מייקל בנג'מין מצ'יני, נותן ליובל טיטלמן, ומזמן, המתוחקת כבלם, אבו. כדור חזק של אבו עד חיים קונן, עוצר, טוב. מסתכל מה עושה, מעלה את הכדור הזה גבוה לאף אחד. הוותיק והמנוסה של רעננה, שמונה על הגב, סניר שוקר. שחקן הסמל האגדי של רעננה. תכף ייכנס, אולי דרכו, נקבל את התשובה. שרעננה מחכה לה כמובן, והכדור עכשיו עולה גבוה, דורג'אן, או של אבו שם. הולך לבנג'אמין. ריבן לוגח, מג'ד אגבאריה מנסה, ואו פעם, גיפט אמפנדה. מאור, הולך הביתה, שם מייקל. הולך לעבדי פרחת. עבדי רואה את אברהם רדה, אבל עבדי מוסר לשראל כהן, ושראל כהן גם המועד. שוב אושר אבו. למג'ד אגבאריה, מג'ד עולה למעלה. שולח את הכדור לוויליאם, ניוטון, לריבל דהמשי, ריבל, עוצר, מרים את הראש, מחכה. וויליאם עושה את הסיבוב, לא מצליח לשמור את הכדור אצלו. שוב מאור, וואה, יובל ססון מקבל בחזרה, יובל ססון, מול אושר אבו. מה עושה ססון? צריך את העזרה, נותן את הכדור למשה סמל, מתקדם סמל, רוצה לבעוט סמל. שוב מאור, מתקן, והכדור עכשיו. לטובת רעננה, וויליאמס, כל הדרך, עולה למעלה, משתלט טוב, תראו את הריצה של וויליאמס, ניוטון וויליאמס, עדיין ניוטון וויליאמס, אבל עכשיו הכדור הזה מודחק. סמל נפצע שם, תכף נקבל את החילוף, סניר שוקר ייכנס, בואו נראה מי יוצא. דקה 86 בדיוק בהפועל רעננה, יוצא מספר 17, חיים מקונן, נכנס מספר 8, סניר שוקר. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. Timberland New Collection, עכשיו בחנויות ובאתר. Timberland. אפליקציית ג'ו דלק, מתדלקים, רוכשים, and צוברים. That's אליפות בשבילי. נכנסת, נסעת, עכשיו בעידן. רכבים החל מ-25,000 שקלים. לי קופר ג'ינס, made to be different. הנה עכשיו הכדור מגיע לצד השני, הנה הרוחב, וואי וואי, סניר שוקר רק נכנס. שוקר כמובן החליף את חיים מקונן לאותה עמדה, לא מרוצה מחיים מקונן, ידע משחקים טובים יותר, המון עיבודי כדור, וכמובן אסי למלך מחליף אותו. סניר שוקר נכנס וכמעט היה מעורב בבישול. קרן, הכדור עכשיו לסניר שוקר, הולך לאחור, עוד לא נכנס טוב. יש חילוף? דקה 87, כפול לראשון לציון. כפול ועבור אל ראשון, יוצא מספר 8, משה סמל. תודה משה. נכנס מספר 18, עידו דודו. חילוף נוסף בעבור ראשון, יוצא מספר 11, אופק אושר, נכנס מספר 14, דניאל בועדנה. זה חילוף כפול גם בראשון, דניאל בועדנה החליף את אופק אושר, המגן הימיני, ומשה סמל, מוחלף על ידי עידו, דודוב, גם שחקן מאוד מעניין, אבל מה שעשה סמל היום, פשוט היה נפלא, גם מבשל שער ראשון,
וכובש את השער השני, יכל לכבוש עוד שער לטעמי, אבל עכשיו הוא מחלף, והקהל רוצה את סמל לבוא אליו, מגיע לו, גם אופק עושר, היציב במשחק היום, מנס שוקר, שולח את הכדור, אלכסיס מרחיק, החוצה, עבדי פרחת הולך אל הכדור, כדור חוץ, 88 דקות של כדורגל, 2, זה מה שנשאר, ללא תוספת זמן, של ראש ראש, כדור לאחור, שוקר, ועוד פעם הרחקה, אלכסיס מתאבד על הכדור, החוצה. ראשון לציון בדרך להבטיח 3 נקודות כל כך יקרות, כל העושר נשאר בראשון לציון, שתעלה ל-16 נקודות, רעננה. תעלה כמובן ל-13 נקודות ותשתבל לרעננה שממשיכה להיות תקועה עם 13 נקודות לבד. נשמע את שני המאמנים בסוף המשחק הזה, ובעיקר נשמע את אוכל קופל, האם הוא זמני או שאחרי הניצחון הזה עם האוכל בית יעבור, בית יעבור רוצה להיות הרשמי ולהיפטר מהטייטל הזה הזמני. הנה פיצ'י, לא נפטר כל כך מהר מהכדור, שולח את הכדור, כדור מצוין, ונמצא שם דניאל בוהדנה, הנה הרוחב של בוהדנה, הנה השלישי, לא, דוידוב, דורג'אן כמעט עושה זאת, יופי של רוחב עושה בוהדנה, דורג'אן לא מצליח לבוש, דוידוב. בוהדנה. הוא רוצה החוצה. שרן כהן מעורב בהתקפה הזאת. ניוטון. אברהם רדה וזוכה בכדור. יובל טטלמן. בר שמש לא מצליח להגיע. הנה עכשיו דורג'אן שולח את הכדור לצד הרחוק שם. יובל ססון. האם זה השלישי? ססון. כל הדרך בועט ססון. כמעט. מכניע את מייקל בנג'מין, 6 דקות תוספת זמן. לא מרוצה אסי למלך, רוצה יותר מ-6 דקות. היה לו 90 והשחקנים שלו לא ניצלו זאת. בואו נראה עכשיו האם ה-6 יספיקו. שוב טטלמן. מאור למאז' דרבריה. ניוטון מנסה, נלחם, לא מפסיק לעבוד השחקן הזה. בר שמש זוכה. צריך לזהר בר שמש, ועכשיו הוא מפסיד לדורג'אן, יש כאן עבירה. רעננה מחדש את המשחק. מאור גד, עולה למעלה. שוקר, סניר. הולך לעבדי פרחת, עבדי... סניר שוקר, שוב יובל טטלמן עולה למעלה, טטלמן, או פעם לעבדי פרחת לא נבדל, עבדי, מחכים להרמה שלו, הנה הכדור מגיע, וניוטון גם זה לא מצליח לעשות שער. וואו, חוסר מזל היום יש ברעננה, אבל גם חוסר יכולת, הכדור לצד השני שם יובל ססון. ואושר רב הוא אחד, שיקוטר את הסיום הזה. עוד חילוף כפול. דקה 90, חילוף כפול, הכל ראשון, יוצא מספר 10, יובל ססון, נכנס מספר 20, דור אוסובסקי, מי השחקן המצטיין של המשחק, ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, ותוכלו לזכות בפרס. תראו איזה מבצע, וזה ברשת! בן המשקאות, רשת המשקאות המובילה בישראל. ישראל, הקולקציה החדשה של קנט קול, להשיג עכשיו בחנויות המותג וחנויות המשביר. טמבור, הצבע של ישראל. יובל ססון עוזב אותנו, דור אסוסקי נכנס במקומו, בוא נשאר בחילוף הזה, ועוד חילוף ליד לוי יוצא, תומר מחלוף במקומו, ועכשיו הנה הרוחב, היא מגיע לכדור הזה, הנה הניסיון לבעוט, וואו. דניאל בוהדנה אמרנו 6 דקות
שתיים פלוס עברו. מאור, הנה יובל טטלמן. האם שער אחד ימתיק מבחינת ההפסד של רננה שהגיע לכאן ואמרו לפני המשחק, אנחנו מרגישים זה הזמן לקחת את כל הנקודות, אנחנו מסוגלים, יש לנו את היכולת. מג'ד ברי הולך לבר שמש, מה עושה בר שמש? לאבד את הכדור הזה. דורג'אן מתנצל. כמה חילופים אצל ראשון לציון, ורננה לא תבצע עוד חילוף בזמן הזה, צריכה כל שנייה. הנה אושר אבו מתקדם, מחפש את ניוטון, רואה את אברהם רדה, שולח את הכדור לכיוון אושר רדה, עוצר אברהם, עבדי פרחת לידו, עושה את התנועה לבד, רדה מעלה את הכדור הזה, הנה הנגיחה! וואו! כמה ניסיונות נרשום לשחקן הטוב הזה, ניוטון נוגח למעלה, אבל ינקו עם כל הניסיון, סוגר בגופו, רדה מגביע, ניוטון עם הנגיחה היפה הזאת, לא חזקה, אבל השוער היה במקום. ינקו הגיע לכאן כשוער שיביא נקודות, כל הניסיון שלו עוזב את אום אל-פחם ומגיע לחזק את הקבוצה. עכשיו תראו את הדירה של בוהדנה, כל הדרך בוהדנה מול בר שמש, הנה הרוחב, הנה השלישי דוידוב עם הסיבוב, ועכשיו הכדור הזה יוצא החוצה. עוד סיבוב ועוד סיבוב, בסופו של דבר הניסיון הזה מוצא את השחקן של ראשון של רננה כמובן. הנה שראל כהן עם הביתה, ועכשיו הוא הולך לבצע את הקרן. שראל כהן מוכן, שראל ועלית הכדור הזה גבוה גבוה, הנה נגיחה של אושר אבו עד אברהם רדה, משתלט על הכדור, נותן אותו לסניר שוקר ועולה למעלה, כדור חזק לריבל דאמשה, תראו את המירות שלו, דאמשה מול סשה, מי גובר? סשה נותן את הכדור ליאנקו, רדה מפעיל את הלחץ. יובל טטלמן נלחם על הכדור הזה, הודנה שם, וגם מג'ד אגבאריה מול זריהן, גובר הכדור אצל עבדי פרחת, עולה למעלה שוקר, שולח את הכדור הזה חזק, רדה נוגח, לא מצליח. עכשיו מג'ד אגבאריה עם הביתה, איזה ינקו זה, וואו, פעם אחר פעם בועטים לקברו של ינקו, הוא צריך רק להדוף, והפעם מג'ד אגבאריה משחרר את הביתה הזאת. טטלמן הולך ימינה, שוקר עוצר, מרים, הכדור עולה גבוה, ינקו עולה, קולט, וצריך גם לנשק את הכדור. ינקו חושב גם על השלישי, וואה, תראו את שראל כהן מה עושה, יופי של שחקן, מעניין, לדוידוב, עידו, הולך הכדור עכשיו עוד שמאלה, אוסופסקי מחכה, דור, שראל כהן בצד השני, אבל השחקנים של ראשון מעבירים מרגל לרגל. אושר אבו, מאור גד, שוקר, סניר צריך לעלות למעלה דרך עבדי פרחת, אולי גם מייקל שם, רואה את יובל טטלמן שולח את הכדור הזה חזק לניוטון, נוגח לאחור, ריבל דאמשה עם הריצה, תראו צרצה של דאמשה, ינקו במקום, כן כן, שומעים את השריקות ואת השמחה של ראשון לציון, הקהל שהגיע כל כך שמח על הניצחון הזה. אז אמרנו, חילוף בעמדת המאמן, לוקחים את השחקנים לשיחה וכבר מרגישים את השינוי. והנה שריקת הסיום שנועלת את המפגש הזה ואומרת ראשון לציון עם המאמן הזמני אופיר קופל משאירת כל הנקודות כאן בבית.